אלוף אולי, יחיות כפיים, הייתם מדהימים, הייתם על משמור על זה. המופע הבא הולך להיות של בעלות. מיד, אל תדאגי. זוג אופרת. אבן ירון מספרה, 1, 2, 3. אבן ירון מספרה, 1, 2, 3. שברתי. אני, לא נכון. מה פתאום? לא נכון. רגע. יש לנו מופע. רבותיי, קבלו. קבלו, שתי בנות. בבקשה. שימו לב. וואו, מדהים. שימו לב את עבודת צוות. לא להפריע להופעתה של בבקשה. הוא הופיע איתכם גם בפרומו, היה קליפ שלו מהמופע הזה. לא להפריע עם המקל, מי שיפריע לא יופיע. יפה ורעיון יפה שאתם עושות את זה, כל הכבוד. כל הכבוד, מופע מקסים, מדהים. אני יודע שיש עוד הרבה מהמופע. כן, מי עכשיו? אוקיי, קדימה, בואו. מה אתם צריכים? צלחות. הנה צלחות, בבקשה, 1, 2, בבקשה. 2, 3. לא, פעם אחת. יכולים להופיע רק פעם אחת. גבירותיי ורבותיי, קבלו את ילדי הצלחות במופע המשך לילדות ובסרטים. בסוף פה את הדלת ההיא של החדר, אז בצד שמאל. שימו לב את זה, יופי. כן. כן. הופה! שימו לב, איזה אלופים. זה המופע, רגע, אנחנו מסדרים את זה. רגע, לא לזוז. מאי, לשבת, מאי, לא בקר. לא, את יושבת כמו ילדת חלקה. האמצעית או הצדדית? האמצעית, עם הקוף אולי. עם הצמה, זה מה שאני אומרת. מחיאות כפיים סוערות. היה מדהים, עשיתם על האצבע, עשיתם הקפצה. היה מדהים, היה מאוד מאוד מיוחד. והמופע הבא, בואי מאי תקראו. שניהם. יאללה, קדימה, אבל את יושבת בכל המופעים. מה את צריכה? צלחת? בבקשה. הנה, יש צלחת. גבירותיי ורבותיי, קבלו את שתי חברות מאוד טובות של עדן שעושות את זה השנה הן עושות בשיא. יש מישהו שם. בוא נראה לך. אבל יש מישהו בינתיים. יצא? בוא, יצא. כך, מה הדבקת אותי עם זה? בוא תצלם, בוא.